אני אביבית שקד, ואני במאית תיאטרון מעל 10 שנים. עבדתי עם מבוגרים וקשישים. הבסיס שאני אוהבת לעבוד מתוכו זה חשיבה חיובית וצ'כוב. אני מחברת את שתי השיטות האלה בדרך כלל, ואז אני עובדת איתם. המטרה שלי כבמאית זה לגרום לאנשים להשתמש בכלי של התיאטרון כדי להכיר את עצמם יותר טוב, כדי להשתחרר, כדי להגדיל את הביטחון העצמי שלהם, להעצים את הביטחון העצמי שלהם, להאמין שהגוף שלנו הוא לא הגבול, ושיש לנו דמיון מאוד מפותח. לגרום לבן אדם להבין שלגיל אין משמעות, ולייצר תקשורת טובה בין אנשים. אז אנחנו קבוצה של תיאטרון קהילתי, תיאטרון חובבים, שאנחנו בעצם מגיל 25 עד גיל 80, נשים וגברים, נפגשים במצפה רמון פעם בשבוע ועושים תיאטרון. זה אנשים שיש לי למשל בקבוצה בחורה צרפתייה שהיא למדה תיאטרון בעבר ובא לה להשתחרר ולעשות עוד פעם לשחק וליהנות ולעשות כיף. יש לי בן אדם מבוגר שפשוט חיפש חברה, רצה לצאת מהבית, בן אדם בן 80, הוא רצה לצאת מהבית, רצה לעשות קצת משהו אחר, הוא בחיים שלו לא עשה תיאטרון, הוא אף פעם לא עשה משהו שהוא לא ישר כזה, ופתאום הוא משחק, פתאום הוא עושה שטות, הוא עושה שטויות, הוא נהנה, הוא משתחרר, והוא קופץ על הבמה, והוא נשכב על הרצפה, והוא צוחק המון, והוא מגלה בעצמו דברים ואיכויות שזה מטורף. יש לי עוד בחור שהוא סגור ככה ופתאום הוא נפתח, הוא פתאום התחיל לדבר, הוא פתאום התחיל להוציא מעצמו דברים, הוא פתאום עומד יותר זקוף, הוא פתאום משתחרר. אוקיי, שיעור מתחיל בחימום. החימום בדרך כלל הוא חימום פיזי, הוא נועד להפריד אותנו מהחיי היום יום, ולהכניס אותנו לתוך השיעור. הוא נועד לייצר ריכוז בקבוצה, הקשבה ואנרגיה. אז יש כל מיני סוגים של חימומים, יש חימומים שאני עושה אנרגיה, יש חימומים שאני עושה אותם קצת יותר פיזיים, כי אנחנו הולכים לעבוד היום עבודה פיזית, יש חימומים שהם קוליים, עבדתי איתם גם על קול, איזה קול יש לדמות, אז חימום קולי, אי, או, דבורה בתוך הפה, כל מיני סוגים של חימומים פיזיים. בגדול הדבר שהכי חשוב לי זה שאנשים ירגישו נוח. אני רוצה מאוד שאנשים שמגיעים לקבוצה ומצטרפים, וכבר הצטרפו אלינו הרבה אנשים לקבוצה, פתאום הם אמרו, וואי, זה ממש מרגיש שזה משפחה, זה מרגיש שזה נוח, מרגיש שאנחנו יכולים לשחרר, שאנחנו יכולים לשתף במהלך השיעור. למשל, שמשתתפת באה ועשינו קטע, שהוא היה קטע ללא מילים, נתתי למשתתפת לעלות לבמה, ומשתתפת אחרת נעמדה לידה ושמה עליה יד. זה כל מה שהיה, חיבוק. ופתאום התחילה לבכות ולשחרר. והיא שיתפה אותנו, וזה מה שאני רוצה. החזון שלי בגדול זה שקבוצה של אנשים שלא מכירים אחד את השני, יאפשרו לעצמם באמצעות הכלי של התיאטרון לשחרר, לשתף, להרגיש שיש להם מקום שהוא מכיל אותם, מקום שמותר להם להיות מי שהם, ומותר להם להיות מישהו אחר, ושהקבוצה מקבלת את זה. זה פשוט מקום חם ומחבק. השיטות. במשך השנה אני מלמדת אותם כל מיני שיטות וטכניקות. למשל, אני נוגעת, זה גם השנה הראשונה, השאיפה היא שזו קבוצה שתיבנה ותתרחב עם השנים, ואני מניחה איזשהו בסיס. אז בתור בסיס אני נותנת להם כל מיני שיטות. אז עבדנו קצת על שיטה של סטניסלבסקי, על זיכרון חושים.
עבדתי איתם על שיטה של, של לבן, שזה שיטה של משקלים ומהירויות, ו, ומשיטה של לבן עברתי לשיטה של צ'כוב, את השיטה של צ'כוב זה שיטה שאני ספציפית מתעסקת בה קצת יותר, כי היא שיטה שגורמת לאנשים להבין שמשחק הוא פליי, הוא פן, ואז אני מלמדת אותם קצת על איכויות, על איכויות תנועה, אני מלמדת איתם, מלמדת אותם על תנועות ארכיטיפיות, ואז אנחנו חוקרים את התנועה. זאת אומרת, אני לוקחת איזושהי תנועה מסוימת, אני מפרקת אותה, אני מסבירה להם שלתנועה יכולות להיות איכויות מסוימות, ואז אם אני עושה את התנועה באיכות מסוימת, זה מעורר לי רגש מסוים. ואז הרגש הזה מעלה לי, זה יכול לעלות לי זיכרון, זה יכול לעלות לי תמונה, זה יכול לעלות לי תחושה. ואז אני עובדת מתוך התחושה הזאת. זה בעצם איזשהו תהליך מסוים. ואז הם מגלים שאני לא בהכרח חייבת לבוא עם איזשהו משהו מראש בראש. אני יכולה לנסות. אני יכולה לקחת, למשל, אני יכולה להרים משהו מהר. ואז זה יעלה לי איזו תחושה מסוימת. אני יכולה להרים משהו לאט. ואז זה מעלה לי תחושה אחרת לגמרי. ורגש אחר לגמרי. אז בעצם אני נותנת להם אפשרות לחקור את העולם, לחקור את העולם של המשחק ולראות שמשחק זה אין סוף אפשרויות. ובעצם אני נותנת להם את האפשרות לחקור את, לחקור את, לחקור את העולם שלהם, לחקור את העולם של עצמם. אז אמרה אחת המשתתפות היום בסוף השיעור, היא אמרה, אני משתמשת בזה בחיים, ואני פתאום נותנת לעצמי, נגיד לקחת לחם, ולאכול אותו, לחם עם ריבה, ולאכול אותו בלישה. כאילו אני אוכלת אותו כאילו בצורה קשה כזה, ואז פתאום אני מגלה שזה נושא לי כאילו זו תחושה של זקנה, או תחושה של כעס, או ממש היא, ואז אני אוכלת את זה בלישה, אני אוכלת את זה נורא, פתאום זה נותן לי תחושה של ליידי, תחושה של משהו כזה קצת יותר קליל, תחושה של... אז זה מפתיע, והם נותנים לעצמם להפתיע את עצמם, ומופתעים מעצמם, מהגבולות שלהם, מהחקירה שלהם, מהסקרנות שלהם. יש לי קבוצה של חבר'ה סקרנים בצורה יוצאת דופן. נושא נוסף שאנחנו למדנו במהלך השנה, ואיתו אנחנו התחלנו בעצם, ככה התחלנו גם להכיר אחד את השני, זה אימפרוביזציה, כלים של אימפרוביזציה. זה להגיד כן, זה לקבל. זה אם מישהו נותן לי משהו, אני חייבת לקבל את זה ולהגיד, אוקיי, סבבה, זה הנתון שאני קיבלתי. אם הוא אומר לי שעכשיו אני זקנה ב-90, אז אני זקנה ב-90. אם הוא אומר לי שעכשיו הקופסה הזאת זה משהו מאוד מסוכן, אז אני צריכה לקבל את העובדה שהקופסה הזאת דבר מאוד מסוכן, ולזרום עם זה. אז זרימה. ואז הם מתחילים להכניס את הדבר הזה לתוך האימפרוביזציות שלהם. הם שמים לב לזה, שהם כן מקבלים יותר, שהם נותנים יותר הזדמנויות לדברים לקרות. אם אני אומרת כן, אני פותחת הזדמנות למשהו, ומשהו יכול לקרות. אם אני אומרת לא, סגרתי. אז מצד אחד זה גם אימפרוביזציה, ומצד שני זה גם חשיבה חיובית. דבר נוסף שאני חושבת שחשוב, והמשתתפים מתמודדים איתו מדי שבוע, זה ההצגה מול קהל. זאת אומרת שאני צריכה בסופו של דבר לקחת את התוצר שלי או את הקטע שלי ואני מציגה אותו מול המשתתפים. ואני אומרת, לאט לאט הם מתחילים להגביר את הקול, לאט לאט הם מתחילים לפנות החוצה לקהל, הם מתחילים להרים, לפתוח את החזה, להרגיש יותר טוב, להרגיש יותר נוח על הבמה. Thank you.